קודם החוזר על מה שאמרתי יום החמישי בלילה, לבדוק את כל המזוזות. רכז, צריך אחד, רכז בדיקת מזוזות. יחלק, כל אחד אחרי על מזוזה אחת, מוריד אותה, ומי שיבדוק, בינתיים לוקח ממנה מזוזה רזרבית, כי אסור שיהיה בלי מזוזות, הוא מברך. זאת אומרת, מי שמחליף מזוזה צריך לברך, כי ודאי יש היסח דעת מהמזוזה שקבעו לפני 20 שנה וזאת שקובעים היום. שיחזירו את המזוזה, זאת אומרת, אם היא פסולה, ישור את המזוזה שנתתי. אם היא קשרה, יחליפו. זה תלוי מתי. אם זה סמור, אין היסח דעת, לא צריך לברך. עוד פעם, אם זה לא סמור, צריך לברך. כמו מי שמוריד טלית קטן למקלחת, לא צריך לברך כשהוא לובש שוב. הוא הולך לבריכת שחייה כמה שעות, צריך לברך. כמובן, גם מי שמחליף טלית קטן לכבוד שבת, צריך לברך. כי יש היסח דעת מהברכה בבוקר טלית קטן, או טלית גדול, לא משנה, ובטלית קטן של עכשיו. אז אנא, שמישהו יחראי על ריכוז בדיקת המזוזות, הוא יחלק, כל אחד יהיה אחראי על מזוזה אחת, ולבדוק, כי כל 25 שנה צריך לבדוק, וישיבה כבר 30 שנה. ומכאן ללילות בבא קמא. הילד הזה, הוא לא עשה חיסון של פוליומליטיס, שיתוק ילדים, או של הבעבועות שחורות, או של הבעבועות רוח. הלך לגן, הדביק ילדים אחרים. האם הוא צריך לשלם? או האדם הזה שיש לו שפעת, הלך להתפלל לבית הכנסת, כמצווה גדולה להתפלל במניין, עשה אפצ'י לכל עבר, והדביק אנשים בשפעת, האם הוא צריך לשלם? תשובה, בבא קמא ממזין עמוד בית, מי ששם, שם המוות מול הבהמה, שם המוות בתוך מזון, טעים, הכל, במימה האכלה, פתור. למה? גרמה. אם הוא לוקח את שם המוות ודוחף בפה של הבהמה, זה מעשה בידיים. אבל פה, זה הבהמה לקחה. הוא לא מכריח את הבהמה לקחת. אבל הוא יודע שהיא תיקח, כי זה מזון טעים. זה לא מעניין. זה נקרא גרמה. ולכן הוא פטור בדיני אדם. בדיני שמיים ודאי הוא השם. אסור להזיק, אסור. אותו דבר. הילד הזה שלו מחוסן, או המבוגר שיש לו שפעת, זה גרמה. הוא נושם באוויר, חיידקים, והשני נושב בחזרה. וכמו הסם של הבהמה. אני אמרתי לך לנשום, אבל אני אוהב לנשום, תנשום, תנשום בחוץ. אני לא מכריח אותך לנשום. זה לא אדם שמחזיק את הכלב על האדם ומכניס אותו שינשח. ולכן, הוא פטור, כי זה גרמה, באוויר. לא רק זאת, אלא זה לא בריא הזקה. לא בטוח שהוא ינשום את החיידקים, וגם אם ינשום את החיידקים, לא בטוח שיחלה. אולי הוא מחוסן. כל אדם נושם כל שנייה, אלפים, מיליונים של חיידקים. כל האוויר מלא חיידקים, אבל הגוף מחסל אותם. האוכל שאתם אוכלים, מלא חיידקים. אבל חלק הרוק הורג אותם, וכשהם מגיעים לתריסריון,
הם נופלים שם באמבוש של החיזבאללה. אני כבר לא יודע מי פה מחבל של החיזבאללה, או איך קוראים לכל האחרים, כבר לא זוכר. וכולו, ושם שופכים על האוכל טונות של חומצות שונות, הורגות לגמרי את כל החדק. לגמרי. לכן, זה לא בטוח, זה לא בריא זקה. ולכן, מי שנושף החוץ לחיידקים, הילד בגן, או המבוגר בבית הכנסת, הוא פטור בדיני אדם, אבל חייב בדיני שמיים. אבל רגע, קודם כל, ומה יהיה אם ילד א', ייגש לילד הבית מול הפה ויעשה לו ויכניס לו חיידקים בפה. טוב, זה כבר גירדילי, חיצים. אבל זה לא בטוח שהילד יחלה. כי אולי הוא מחוסן וזה. אבל נגיד שזה ישיר ובטוח שהוא יחלה, אז האם צריך לשלם? אולי לא. כי החיידקים לא רואים אותם. וכבר אמרנו כמה פעמים שלא ניתנה תורה לבעלי מיקרוסקופ ולטלסקופ. והרי החיידק לא קודם, אין לו ממשות. זה נכון, אין לו ממשות. אמרנו את זה לגבי כמה דינים. אבל איפה כתוב שלגבי נזקים? מי שמזיק בדבר שאין לו ממשות, הוא פטור. ומי שמזיק בקרן לייזר, ואין לזה ממשות, הקרן, אז הוא פטור. או קהילות יעקב, בבא קמא. הוצאה ראשונה, סעיף למתת, הוצאה חדשה, ממדלת. קהילות יעקב, למתת, ממדלת, תלוי בהוצאות. הוא מזיק לחברו על ידי כישוף. חייב או לא חייב? חייב. הוא מזיק. כל הדיון זה לגבי שבת או דברים כאלה. אבל הוא חייב, או מבעית את חברו. בא ליד חברו, על יד האוזן, צועק לו, וגורם לו נזק באוזן. הוא צריך לשלם. אבל אין ממשות. זה רעידות קול. ובכל זאת הוא חייב לשלם. לכן, זה לא קושיה. לגבי נזיקין, מה שהחיידק הוא לא נראה לעין. אבל ככה מבואר שם עיין קהילות יעקב. אבל אנחנו פותרים במציאות, א', בגלל שזה לא ישיר, הוא לוקח לבד, וגם לא בריא הזקה. לכן זה גרמה, הוא לא צריך לשלם. יש עוד נימוק. ילד לא צריך לשלם. אז ילד הוא פטור. שלושה, פגיעתם קשה. הם שהזיקו פטורים, והזיקו להם משלמים חרש שוטה וקטן. לא. כי האמא ששולחת אותו, בזה אומרים, יש שליח לדבר עבירה. באופן כללי אומרים, אין שליח לדבר עבירה. כי דברי הרב ודברי התלמיד, דברי מי שומעים. אבל פה זה ילד. מה זה, הוא שומע לקדוש ברוך הוא, שומע לאמו. לכן במקרה כזה, מי ששולח את הילד, כן יש שליח לדבר עבירה. לכן מדין זה אי אפשר לפתור את האם מתשלומים. אלא בגלל
שזה גרמה. כמובן, לגבי המבוגר שיש לו שפעת, נופל הטיעון, יש שליח, אין שליח, הרי הוא בעצמו עושה. אבל באמת אמרנו, שבזה אומרים, יש שליח עבר עבירה. כן, מי רצה לשאול? עבירה, מי רצה לשאול? זה היזק שלא ניכר. מה? המביעית ב... המביעית בחברו של חברו, הוא לא צריך לשלם, אלא אסור. אסור לעמוד אדם בקמתו של חברו. אבל לא כתוב שאם הוא עמד ויש נזק, הוא צריך לשלם. כמי עוד רצה, הוא רצה לשלם. זה דין מצמצם. נכון, אבל זה דין מצמצם. הוא קשר את חברו, והמים יעלו ויהרגו אותו. הוא קשר את חברו, והאריה יבוא. הוא קשר את חברו, והחמה תבוא. אבל הוא מצמצם. הכוונה, הוא לא נותן לבן אדם לזוז. המזיק מתקדם, והוא לא נותן לו לזוז, כי הוא קשר אותו. אז גם פה אמרתי אותו דבר. אם הוא תופס את הילד ממול, ועושה לו... אז הוא חייב, כי הוא לא נותן לו לזוז. כן. כשהוא עשה לו בפה הוא עדיין לא נדבק. אתה אומר שהחיידק זה לוקח לו זמן לעבור. כן, אבל זה לא אותו דבר. החמה היא לא פה. החיידק הוא פה. בסדר, בסדר. אז אמרתי, החמה היא לא פה. החיידק, ברגע שהוא נכנס, הוא עושה עבודתו. כלומר, הוא ממשיך, הוא כבר הולך... מה? איך? לא, אני יודע שלא אמרתי, לו יצויר שהיה מנשים אותו פה לפה עם חיידקים, ו... הוא לא היה מחוסן והיה בטוח שאז הוא היה חייב, ואז רק דחינו את שני נימוקים שאין שליח לדעות ועבירה, ושזה דבר שאין לו ממשות. אבל אמרתי במציאות הרגילה, בוודאי שהוא לא שם לו חיידקים בפה, ולכן הוא פטור בדיני אדם. אבל חייב בדיני שמיים, כי אסור להזיק. כן? בושת אתה משלם מדין בושת, אתה לא משלם מדין נזק. כי בושת זה מהות של הבושת, וצער זה צער. אבל פה אנחנו מדברים על נזק, אז זה יכול להיות שהוא יצטרך פה לשלם גם בושת, גם פגם, וכולו. זה יכול להיות. אבל פה בושת ופגם זה רק איפה שיש נזק. אין בושת ופגם באוויר. אתה לא יכול להליף חבר, אידיוט, מטומטם וזה, והוא ישלם. אלא אם אתה נותן לו מכה, והמכה מלווה בבושת, אז הוא ישלם גם מכה גם לבושת. אבל אם אתה סתם מבייש בן אדם, אתה פטור מלשלם. חוץ מדברים מיוחדים שהגאונים גזרו. תקנה מיוחדת. כגון מי שמבייש את חברו וקורא לו ממזר, ועכשיו הוא לא יכול להתחתן. או המהר"ל מזכיר את זה בנתיב הלשון, כוח הלשון, שאנשים היו קוראים לשני נדלר, שאני לא יודע בדיוק מה זה, אבל זה סוג של פסול חיתון. אז גזרו. אז יש לפעמים בושת שחכמים, תקנה מיוחדת של הגאונים. אבל בושת באוויר, אדם לא משלם. אבל ודאי אסור לבייש, כן? האם הנחה, כי הרי דק זה מנחה זה ללולוקה. הוא דומה לכלום, כי זה לא בטוח שהוא יזיק לאדם. כמו שאמרנו, שכל רגע, עכשיו אתה מדבר, כל שאתה מדבר יותר, אני נושם יותר טוב.
שלך בזה, תודה רבה בזה. אני רושם אותך בזה. אבל לך תחילה ודאי. אסור להזיק. אסור להזיק גם בגרמה. נו, בוודאי. יש לפעמים שקונסים אותו. לא לפעמים, כן קונסים, לא קונסים. אסור. אז אם הגננת אומרת, לא לשלוח ילדים שיש להם קינים, אבות, ערוב, דבר, שחיל, אז לא לשלוח. אלא אם כן, אז יש, אני זוכר את המחוקם. הוא אמר, אמנם בגלל הילד שלי, הילד שלך קיבל אבעבועות רוח, אבל עדיף שיקבל עכשיו אבעבועות רוח, מאשר בגיל יותר מבוגר, כי אם הוא קיבל עכשיו, זה מחסן. הבנתם את הפלפול? תשובה, תהיה בריא. הוא שכח מרוב פלפול. שאלה אחרונה. מה? שליחות לדבר עבירה. זה לא משנה. זה לא משנה. שהילד מתכוון להדביק או לא מתכוון להדביק. הרי אדם מועד לעולם, בין משוגג, בין מזיד, בין באונס ורצון. זה לא משנה. אנחנו אומרים שהילד הוא פטור, והאמא ששלחה אותה, היא שולחת למה זה. אבל, אגב, עכשיו אני נזכר, שיש שיטות שגוי חייב גם בגרמה. גוי שהורג בגרמה חייב, בנוח. טוב, על פי רוב, בנוח זה יותר קל מישראל. יש יוצאים מן הכלל שנאמר, את דמכם לנפשותיכם אדרוש, זה ההורג על ידי שליח. שיהודי א' אומר יהודי ב', תהרוג, שוחח, רוצח, הוא פתור, השולח. אבל גוי הוא חייב. זה אייכמן. שאמר, אני לא הרגתי אף אחד, רק שלחתי. אין בעיה. לא נהרוג אותך, רק נשלח. כלומר, זה שולח על ידי, הורג על ידי שליח. על כל פנים. זה לא משנה. האם שלחה אותו, אז היא אחראית. וזה הכל. ולא אומרים מה היא אחראית. שלא ילך. מה זה שלא ילך? זה ילד קטן. סיכום. אנא לא לשלוח לגן ילדים שהם חולים, אלא אם כן יש אישור רופא. שיגיד, לא נורא, בסדר, לא יקרה כלום, וזה. ואותו דבר, מי שחולה, לא ילך לבית המדרש וידביק את כולם. ומה עם תלמיד בישיבה? שהיא בפנימייה צפופה. לא הישיבה שלנו. ישיבה של רבי יהודה בר אילאי, שהיו 8 תלמידים ישנים צפוף עם סדין אחד. פה, זה לוקסוס, זה שחיתות, זה למה זה. כל אחד יש לו מיטה, כל אחד יש לו סדין, זה משהו פה בלתי נסבל. יהיה הזמן שיבואו קיצוצים. זה 3 במיטה, 4 בתורנות וזה. טוב, הקיצור, האם התלמיד, שהוא בפנימייה, אבל זה הבית שלו. ועכשיו הוא מצונן, הוא חולה. האם הוא ידביק אחרים? האם הוא צריך לעזוב? הוא לא צריך לעזוב. הרי זה לא שהוא בא. הם באים. אתם באים עם אחיה אותם. תשובה. הבנתם את התשובה. לא לפלפל יותר מדי. אם תשאל רופא, אם הרופא אומר, אתה עלול להדביק. בפנימיות חוטפים הרבה יותר מחלות מכל מקום. מדביקים אחד את השני. אלא אם כן פותחים חלונות. פה בגלל מיזוג אוויר לא פותחים חלונות. אבל יש טרי מיזוג אוויר. אם זה מיזוג אוויר שמסובב סיבוב פנימי, זה ממחזר את החיידקים.
אבל פה מיזוג אוויר הוא לא עושה החוצה. אז מותר לסגור את החלונות. גם את האוכל צריך לזרוק, כל הפנימיות זורקים אוכל, יכול להתקלקל אחר כך, כולם נדבקים, צרות צורות. טוב, מי אחראי על המזוזות? אף אחד לא רוצה להיות אחראי על המזוזות? מצווה גדולה, בזכות מזוזה, כתוב בגמרא, בגמרא שבת, למד ג', למען ירבו ימיכם, ימיכם. אז אנא, אחראי מזוזות, הוא לא עושה כלום, רק מחלק תפקידים, והוא מקבל רכב, מזכירה ופלאפון. בגרמה, בגרמה. זאת אומרת, הוא צריך להשיג. ויחלק, כל אחד יהיה אחראי על מזוזה אחת, יוציא אותה, ויביא אותה לתלמיד שיודע לבדוק מזוזות, וכל וכל. טוב.